בוקר טוב לכם, י"ב בטבת היום, 16 בדצמבר, מדד מחירי הדירות ממשיך לעלות, הממשלה מזגזגת בעניין התו הירוק בקניונים, וגם איזה שיר ישראלי זכה למספר ההשמעות הגדול ביותר לשנת 2021. אנחנו ניגע בכל העניינים האלה בהמשך התוכנית, אבל לפני הכל אנחנו פותחים הנושא הפוליטי ועם המתיחות הפנימית בתוך הקואליציה, שמגיעה לשיא חדש, אומרים עכשיו שלום לכתבנו יניר קוזין, בוקר טוב. שלום אורן, בוקר טוב וסיבה למסיבות. כן, אז יניר, באמת, גילית את ההמשך, אבל טוב, בסדר. עוד ניגע בישי ריבו בהמשך. בוא נדבר רגע על המתיחות בקואליציה. אתמול יום די עמוס במליאה, עם הרבה מאוד קרבות פנימיים, שגם מצטרפים לאירועים מתחילת השבוע, נכון? כן, התכוונתי לזה ברצינות, יש סיבה למסיבה בקואליציה כל הזמן. במקרה הזה שלה, כן. הפעם זה, איך נאמר, רצון של חברי כנסת לנסות ולמתג את עצמם בצורה טובה יותר, מוצלחת יותר. אתמול זה מגיע לאיזשהו מחזה מוזר מאוד, שאנחנו נגיע לעבוד מעט כאשר חברת הכנסת שירלי פינטו מגיעה, אבל בינתיים מי שמוביל כאן את הקו שמתנגד, איך נאמר, לממשלה, הוא רם מתוך הקואליציה, וחבר כן. הכנסת ווליד טאהא, שמגיע, איך נאמר, לסכסוך עם חברת, עם השרה, הילד שקד, בנושא חוק החשמל, שהיה נדמה לנו במידה מסוימת שכבר נרגע והסתיים הסיפור שלו אחרי העברה בקריאה ראשונה, אבל לא, יש את אותו מתווה שמתווסף לחוק הזה, ולכן ווליטה אתמול נוטש את המליאה. לפני כן, יושב ראש רם, מנסור אבס, הוא מגיע כדי להצביע על אחת הצעות החוק של האופוזיציה, איך נאמר, לא מאוד מרוכז, וזה מה שקורה. מנסור עבאס. בעד. מנסור עבאס, בעד. איימן עודה. לא, לא, הצבעתו התקבלה. הצבעתו התקבלה כי היא עברה לאיימן עודה. יניר, וזו לא הייתה גם סתם טעות, זו הייתה הטעות שבעצם אפשרה להעביר את החוק, בקריאה טרומית. בדיוק, נכון, טרומית, הצעת חוק של חברת הכנסת אורלי לוי אבקסיס, עניין, עם, אגב, דיור, אז לחייב קבלנים שעושים פינוי-בינוי, להתקין גם קולטנים סולאריים, בוא נגיד, לא הצעת חוק שתעשה הרבה מאוד בלגן, אבל מבחינה מורלית זאת הייתה פגיעה בקואליציה, ומנסור עבאס טועה, במקום להצביע נגד, מצביע בעד, וזה אחרי שהביאו את שירלי פינטו, גררו את אביר קארה פנימה, חברו ווליטה יוצא החוצה, מגיע מנסור עבאס, מצביע בטעות עם האופוזיציה, גם זה קורה. טוב, קורה. בואו רגע נדבר על שערה מסוג אחר. אני, אתה יודע, כמעט 14 שנים בכנסת, אף פעם עוד לא ראיתי תינוקת בת יומה בתוך המליאה. כן, בת 6 ימים, אם אנחנו רוצים להיות נורא מדויקים. כן, טוב, אז זה מתחבר לנו באמת לעניין הזה, הסיפור הזה שמגיע באותו רגע כאשר חברת הכנסת שירלי פינטו לא זוכה לקיזוז מטעם האופוזיציה, הם מודיעים על כך מראש. אגב, הקואליציה מצליחה להסתדר איכשהו, כן? זה 60 מול 59, זה מסתדר, אבל אתמול חבר הכנסת אביר קארה מודיע שהוא מחרים את המליאה, מזניקים את חברת הכנסת שירלי פינטו, היא את כל הזעם שלה מפנה כלפי האופוזיציה, אנחנו מיד נראה את הסיפור הזה, היא נאלצת, כמו שאת אמרת, להגיע עם בידה בת 6 ימים שאותה ילדה לא מזמן, כאמור, מחזיקה אותה בידיה, חברי הקואליציה, כמו שאנחנו רואים כאן בתמונות, עטים עליה, מצטלמים עליה, אף אחד לא מנסה לחשוב להגיד, איזו בושה שאנחנו צריכים להביא את חברת הכנסת משלנו, אחרי 6 ימים, אחרי לידה, להביא אותה כאן אל הכנסת, בוא נשמע את הדברים שאומרת שירלי פינטו לאופוזיציה. הייתי שמחה להיות בבית, להתאושש, כמו כל אישה נורמלית, לאחר 6 ימים מלידת ביתי הקטנה, קרם. אך אירועי הימים האחרונים הביאו אותי לכדי מעשה. לאור ההתנהלות המבישה של האופוזיציה, הוקפצתי על ידי הקואליציה להצביע. הסיפור השבוע האחרון כבר מזמן לא נוגע רק לשירלי פינטו. הסיפור הזה נוגע לכל יולדת ועובדת במדינת ישראל שנתקלה בהתרעמות מצד מקום עבודתה. יניר, אני רוצה רגע להתעכב גם על דברים שנשמעו בשוליים. זעם מאוד גדול של האופוזיציה שבעצם אומרת, עשו עלינו סיבוב, אפשר היה או
לדחות חלק מהחקיקה, או לבטל נורווגי, או פשוט להביא את אביר קארה למליאה בזמן שהוא מחליט להחרים את ההצבעות. זה ממש ככה, מורן. אני חושב שבמקרה הזה של האופוזיציה יש להם הרבה מאוד צדק מהדברים שלהם. הם יכולים לקנותם יאמר שהם לא הסכימו לקזז את שירלי פינטו שישה ימים אחרי שילדה, אבל משעה שזה לא קרה, הקואליציה כאמור יכלה להמשיך לתפקד. אני אוסיף ואומר, מורן, שגם במקרה שבו אביר קארה לא נמצא, אבל ווליטה כן היה נוכח, עדיין לקואליציה היה יכולת להפיל, כי באתמול את מה שהיה בעיקר זה הצעות חוק פרטיות של האופוזיציה. במקרה של טקו בין הגושים, ההצעה ממילא הייתה נופל, כך שבכל מקרה לא היה צריך להביא את חברת כנסת שירלי פינטו. אגב, אנשים בתוך הקואליציה, וזה את יודעת, בלי להעביר ביקורת את שירלי פינטו, יכולה לעשות מה שהיא רוצה, לבוא מתי שהיא רוצה, כמה שהיא רוצה, לאן שהיא רוצה עם ביתה, הם אמרו לי, ממילא פינטו התכוונה להגיע לכנסת, עיין ערך הנאום שהיא הכינה, זה שהיא הייתה צריכה להישאר לעוד שתי הצבעות, זה כבר סיפור אחר בגלל אביר קארה וכן הלאה, אבל ממילא הייתה צריכה להגיע, זה מאוד מעצבן את האופוזיציה, הם יכולים להלין על עצמם שהם לא היו מוכנים להתכזז איתה, אבל אתמול זה לא היה הסיפור שלהם, אתמול זה היה הסיפור של הקואליציה, שלא הצליחה להשיג רוב, גם הפסידה בהצבעה אחת, והמסר הוא מאוד בעייתי, מורן, את 14 שנה בכנסת, לא ראית עם חברת כנסת עם תינוקת בת 6 ימים במליאה, איזה מסר מעבירה הקואליציה, איזה מסר מעבירה הכנסת, שאפשר, אם זה מאוד מאוד חשוב, להביא אישה לעבודה גם אחרי 6 ימים שילדה. ברור, יניר קוזין, כתבנו, תודה רבה על הדברים, ובוקר טוב. בוקר טוב, מורן. כאמור, יושב ראש ועדת הכנסת, חבר הכנסת ניר אורבך הודיע כי לאור האמירות המסיתות לדבריו נגד תושבי יהודה ושומרון של חברי קואליציה, הוא לא יקדם חקיקה של אותם גורמים. האם הקואליציה הזאת תצליח לשרוד את המשבר הזה? אנחנו אומרים עכשיו שלום לחברת הכנסת ריידה רינאוי זועבי ממרץ. בוקר טוב. בוקר טוב. ובכן, מה התשובה לשאלה הזו, אפרופו האיומים של חבר הכנסת ניר אורבך, לעצור בצנרת את כל הצעות החוק מהצד השמאלי של המפה? אני לא בטוחה שזה מה שיקרה בסופו של דבר. תראי, הקואליציה כמובן שהיא קואליציה מורכבת, והיא מורכבת מאוד גם באידיאולוגיות שלה, הרבה פעמים זה אפילו מתנגש. עד כה אנחנו כן מצליחים להגיע איפשהו לאיזושהי פשרה. אתמול גם בנושא של חוק החשמל, השרה איילת שקד הביעה איזשהו הצהרה שגם בחלק השמאלי של הקואליציה ממש לא אהבנו, ואגב היא גם לא נכונה, כאילו, אבל אני אומרת שדווקא מול ניר אורבך אני כן חושבת שנגיע לאיזושהי פשרה מסוימת, הכל בדיבורים, הקואליציה אבל לא, אתם מצליחה לא, להבין לא, את הקו הזה שלו? לא, הקואליציה הזאת היא באמת מורכבת. תראי אתמול מה קרה לשירלי פינטו. זה שהיא הגיעה עם התינוקת שלה בת כמה ימים, אני אלף רוצה לברך כמובן את חברתי שירלי. כולנו ככה התמוגגנו על זה שראינו את התינוקת, אבל מצד שני אני כאימא נחמצתי לב על זה שהיא ילדה לפני כמה ימים והיא הייתה צריכה להגיע לכנסת כדי להצביע, רק בגלל שהקואליציה ובמיוחד יריב לוין סירב לתת לה קיזוז. אני אומרת שזה לא, את יודעת, בעניין הזה צריך גם להזכיר, לא, אבל צריך להזכיר גם להיות אגונים ולהזכיר שחבר הכנסת אביר קארה סגן השר יכול היה להיכנס ולהציל את הקואליציה, הוא פשוט החליט לקיים איזשהו מרד נגד הקואליציה, ואז היה צריך להביא את שירלי פינטו. כן, ואז הוא בסוף כן עשה זאת. אני כמובן ש... אבל אפשר לבוא בתלונות גם אליו שהוא החליט להחרים את ההצבעות. אני צודקת, ההחלטה של אמיר תמוהה בעיניי, אבל אני מזכירה דווקא את מה שהיה אתמול, כדי לדבר על תופעה שהיא קצת יותר רחבה, מה שאנחנו עוברים בכנסת הזאת, מורן.
זה שיש איזשהו אווירה מאוד מתוחה במליאות של הכנסת, זה שיש גידופים שאת שומעת מעל הפודיום של חברי כנסת, זה ש... את מרגישה שזה חצה את הרף הפוליטי וזה כבר מתחיל להיות אישי, אפרופו המתיחות הזאת שאת מתאר? אני חושבת שזה מה שזה. אני חושבת שיש רף של אלימות ורבלית שמתחיל להיות יותר ויותר אלים. זה שבצלאל סמוטריץ' שבוע שעבר פונה אלינו הח"כים הערבים ואומר ככה, אומר אתם צריכים להסיר נעליים, לקרוע ברך ולנשק את האדמה על זה שאתם אזרחים במדינה, זה משהו, תראי, ואני אומרת איך אנשים מחוץ לכנסת, אזרחים הרגילים שמסתכלים עלינו, מה הם חושבים כשאנחנו נאבקים למען צדק, שוויון, כשאנחנו מדברים על אלימות, מה שקורה במערכת החינוך, הרי אנשים מסתכלים עלינו ואומרים על מה אתם מדברים, תסתכלו באיזה אלימות אתם מתייחסים. השאלה, חברת הכנסת רינאוי זועבי, אם אין גם תרומה של הקואליציה כאן למצב הזה, ואני מדברת על הייצוג בוועדות, אני מדברת על כל מיני טענות קשות שיש לאופוזיציה על הדורסנות שלכם, גם בהפעלת סעיפים מיוחדים בתקנון וגם בכלל. יכול להיות שגם אתם תורמים תרומה משמעותית. את מדברת על לוגיסטיקה, אני מדברת על סגנון בוטה של התלהמות, של דיבורים, של גידופים, שסליחה, עם כל הכבוד, כי הם מרגישים שיש כאן סתימת פיות. את לא תשמעי את הקואליציה מגדפת ומקללת באמצע המליאה. את לא תשמעי את זה. וזה בוודאות. עכשיו, אני היום בבוקר ראיתי בחדשות רעיון עם איזושהי ילדה מבית ספר שעברה התעללות, בית ספר בבאר שבע, ואני התחלתי לבכות, כי אני אומרת, איך אנחנו, נציגי העם, נציגי האזרחים, אמורים לטפל בסוגיות האלה כשאנחנו אלימים אחד עם השני. אז אני רוצה לשאול אותך, את מתארת באמת מצב של אלימות מילולית בתוך מליאת הכנסת, בין קואליציה לאופוזיציה, אבל אני רוצה רגע להתעכב על מה שקורה בתוך הקואליציה, כי גם שם מאוד מאוד מתוח, וזה בעיקר מתחיל עם אמירה של השר לביטחון פנים עומר בר לב על אלימות מתנחלים, שמיד מקפיצה את כל הצד הימני של הממשלה. יכול להיות שהוא, גם אם חושב ככה, יכול היה להתאפק ולא להציס עכשיו את הרוחות בקואליציה? אין מה לעשות, אנחנו גם בולעים הרבה מאוד אמירות שממש לא לרוחנו מהצד הימני של הקואליציה, אבל כשעומר בר-לב מדבר על אלימות המתנחלים, אני מבחינתי הכיבוש הוא אלימות, זה הצורה הכי בוטה של אלימות. אז בעצם את אומרת, טוב עשה השר עומר בר-לב שאמר את מה שהוא מאמין בו, גם במחיר שיש לזה חריקות עכשיו בתוך הממשלה. ויהיו עוד חריקות, אבל אנחנו נצטרך, אין מה לעשות, אנחנו נצטרך ללמוד איך להתגמש קצת יותר ממה שאנחנו מתגמשים, ואני אומרת לצד הימני של המפה בקואליציה הזאת, שגם אנחנו סובלים הרבה מאוד, אני באופן אישי עוברת המון המון שיימינג. אבל כאן יש טענה להחתמה של ציבור שלם של המתנחלים, שהשר עומר בר-לב אמר אמירה מאוד ככה כללית, וגם בדברים שלך, כשאת אומרת האלימות היא כיבוש, אז מה, כל מתנחל הוא למעשה אלים? אני לא מדברת על כל מתנחל הוא אלים, אני אומרת שהכיבוש, מפעל ההתנחלויות בשטחים הכבושים, הוא מפעל אלים, אין מה לעשות, כיבוש זה מעשה של אלימות. עכשיו, אני מבחינתי באה ממפלגת מרץ, אני חברת כנסת ערבית, אני מאמינה שיש קונטקסט שהוא הרבה יותר רחב מזה, שהוא הנושא של הסדרה צודקת יותר, של פתרון
פתרון הסכסוך הפלסטיני-ישראלי, כן. ואני מאמינה בהקמת מדינה פלסטינית לצד מדינת ישראל. אין מה לעשות. זה האמונה שלי, וזה מה שאומר להיות שמאל במדינה הזאת. עכשיו, הקואליציה הזו הוקמה בעיקר כדי לטפל בסוגיות החברתיות-כלכליות, ואנחנו, אגב, בסוגיות האלה עושים עבודה נפלאה, לטעמי. בסוגיות הפוליטיות, מדיניות, גיאופוליטיות ומדיניות, אנחנו מתנגשים, כי זו אידיאולוגיות שמתנגשות, כן. אבל בנושאים החברתיים כלכליים, אני חברה בוועדת הכספים, העברנו כן. תקציב שלו לטעמי חברתי יחסית טוב, אוקיי. ואנחנו נמשיך לעשות זאת. חברת הכנסת ריידה רינאוי זועבי ממרץ, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר, בוקר טוב. תודה רבה. ראש הממשלה, שר הבריאות וגורמי המקצוע השונים החליטו כי החל ממחר יוכל לראשונה תו ירוק גם בקניונים. בעלי הקניונים כמובן מתנגדים בחריפות למהלך הזה ואומרים שלא ייתנו לו יד. אומרים עכשיו שלום למשה רוזנבלום, מנכ"ל קניוני עופר, בוקר טוב. יש לנו טעות, סליחה, סלח לי, דן פילד, מנכ"ל ובעלים משותף של הדיזינגוף סנטר, טעות שלי. בוקר טוב. בוקר אור, סליחה, פשוט חשבתי שהיא משה בשידור, שיענה בעצום. לא, הכל בסדר. בוא רגע נדבר בכל זאת על היוזמה, גם אצלו, גם אצלך, אותן בעיות החל ממחר. יש איזשהו גורם ממשלתי שמדריך אתכם, שאומר לכם איך הכל אמור להיראות בקניון? לא, אין גורם ממשלתי שדיבר איתנו, דיבר איתנו מה אמור להיות, איך זה אמור לראות. כל מה שעד עכשיו היה, זה בסך הכל דרך התקשורת. כלומר, אנחנו שומעים בתקשורת ומגיבים בעצם באותו מתווה שאנחנו שומעים. בעצם כל מה שאתה יודע עד עכשיו, זה מה שפורסם בתקשורת, אותו אתה אמור ליישם באופן הכי יצירתי שאתה מכיר. אף אחד לא מדריך אתכם, מסביר יותר מדי. לא יותר מדי ולא בכלל. אנחנו בעצם כדי ליישם, וזה משהו ש... היה גם בעבר, אמורים לחכות לאיזושהי הנחיה ברורה, משפטית, החלטה של גורם ממשלתי, זה יוצא בסוף כמו כל נייר משפטי אחר. אנחנו, אין לנו לא טיוטה של נייר כזה, ולא את הנייר עצמו, אז מה יקרה מחר בבוקר, זה שאלה טובה, כי אנחנו ממש ממש לא יודעים, ואני חושב שעל הנקודה הזאת היא כדאי לדבר. כלומר, זה היה בעבר, וזה, אני חושב שזה פשוט התנהלות שהיא שגויה לכולם. בוא רגע נדבר על מחר בבוקר באמת. אתה אומר, אתה לא יודע איך זה אמור להיראות, ובכל זאת רוצים להכיל כאן תו ירוק בקניונים. מחר בבוקר נפתחים שערי הדיזינגוף סנטר, ואז מה? כל אחד נכנס, יש אדם מטעמכם ש... בודק את ה... יש לכם בכלל אפשרות לעשות את זה? איך זה אמור לקרות מחר? כרגע, כל עוד לא נקבל הנחיה, הכל הוא כרגיל. זה שהממשלה היא יכולה לתת כותרת לתקשורת, מחר יהיה תו ירוק בקניונים. מה זה אומר הלכה למעשה? אנחנו לא יודעים, אז אני לא יכול להתכונן למשהו שבאמת אנחנו לא יודעים, והוא גם משתנה, כפי ששמתם לב. אנחנו חושבים מלכתחילה שהרעיון הזה... אין לו אחיזה במציאות. למה? בוא תסביר למה בעצם. תסביר למה הרעיון הזה מורכב ליישום ואין לו אחיזה במציאות? אנחנו לא, אני לא רופא, אבל בסופו של דבר מישהו צריך להסביר את התכלית. ואם הסבירו לנו את התכלית, יהיה הפרדה בין מחוסנים ללא מחוסנים. פשוט ההצעה הזאת היא לא תיצור שום הפרדה בין מחוסנים ללא מחוסנים, כך שזה פשוט מיותר. למה היא לא תיצור? הרי בסופו של דבר, אם אתה לא תאפשר כניסת לא מחוסנים לקניון, אז בעצם כל מי שנכנס הוא פחות או יותר מוגן. זאת לא הייתה הצעה, בגלל שהמדינה יודעת שהיא חייבת לאפשר לכולם גישה לכל העסקים הלא חיוניים, ובהכרח עסקים לא חיוניים הם נמצאים... אני אדבר על הסנטר, בסנטר יש יותר מ-30 עסקים כאלה, ומגדל מגורים, ומגדל משרדים, וחניון, כך ש... אבל בהתאם יש גם מרחבים, כך שזה בטוח להסתובב. היחס בין... לא מסוכן בקניון להסתובב, בגלל שמרווח, בגלל שיש
עברור ואוויר צח שמגיע מהמערכות מיזוג אצלנו. לעמוד, אני לא רוצה את זה, אבל שעומדים כולם בתור בסופר, עומדים כולם בתור בפארמים, אוקיי, עומדים כולם ביחד, מחוסנים ולא מחוסנים, בהליכה בקניון זה לא קורה. בעצם אתה אומר, עד שאני לא אקבל הנחיה יותר ספציפית מגורם ממשלתי בעל סמכות, אין לי איך לשנות את הנוהג הקיים, ואנחנו עובדים כרגיל, זה נכון להגיד? אני שוב, אני לא יכול לעשות משהו שהוא ממש לא ברור. זה איזושהי אמירה כללית, שברור שנתייחס אליה, על איך שנבין מה רוצים ואיך רוצים שניישם אותה, זה ברור. אבל אני חושב שצריך להבין שקודם כל עצם האמירה, בעצם הטקטיקה הזאת של הפרחת בלוני ניסוי ולראות איך התגובה, היא מזיקה מאוד מאוד מאוד. היא מזיקה מאוד, היא גורמת בלבול עצום אצל הקהל, שפשוט חצי מהאנשים, אפילו כתבים אתמול שאלו אותי, רגע, אז אין בדיקה בשערים? אתה אומר להם, לא, זה אמור להיות מיום שישי. אפילו כתבים של מדיה במדינת ישראל, שלא לדבר על כמות הדיירים, הסוחרים, הלקוחות שמתקשרים ושואלים, רגע, אז מה עושים? אז קודם כל, עצם הדיון על זה כל השבוע, הוא יוצר כאוס בפני עצמו. דבר שני, זה לא... אנחנו לא מבינים למה לא קוראים לנו להתייעץ. כל גורם רלוונטי שמכיר את השטח, יכול לסייע למדינה, למי שצריך לקבל את ההחלטות, שההחלטות האלה יתקבלו עם יתר קשר למציאות. גם אם רוצים לעשות משהו, ואנחנו, אין פה אויבים, זה לא משהו לעומתי, זה לא צריך להיות משהו לעומתי. זה עדיף בהרבה שישאלו את מי שחי בשטח, אם אחר רוצים להכין משהו בבית ספר, שידברו עם המנהלות וידברו עם המורות, לא רק עם משרד החינוך, עם כל הכבוד למשרד החינוך, מה לעשות? המנהלת חיה יום-יום בבית ספר, היא מכירה את בית ספר יותר טוב. אני חי את הסנטר הרבה יותר טוב, אז עדיף היה שהתייעצו ולא ייתנו איזשהם רעיונות שבסוף גם אם רוצים והם טובים, ואני רגע לא מתווכח, אני לא מתפקידי להגיד אם ההחלטה הזאת היא הכיוון שלה טוב או לא טוב, אבל בסדר, נגיד שרוצים לקבל את זה, אז כדאי מאוד לערב את מי שמכיר את השטח, כי תמיד מקבלים נקודות מבט שונות, שיכולות פשוט להגיע לרעיונות, למסקנות יותר קשורות למציאות. ברור. דן פילס, מנכ"ל ובעלים משותף של הדיזינגוף סנטר, אנחנו כמובן מקווים שגם יעשה סדר, ובעיקר שפרנסתם של כל אותם בעלי עסקים לא תיפגע. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. בוקר טוב. לא דבר, אני רק אומר משהו אחד, אני חושב שצריך לדבר גם על העובדים, העובדים מאוד מאוד סובלים, חלק מהעובדים לא מחוסנים, זה יוצר מצבים מאוד מאוד לא נעימים ומביכים במקומות העבודה. צריך לדבר על הילדים, שבכלל מודרים פה, וזה דבר שלא טוב לגרור אותו ולגרור אותו ולגרור אותו. אז יהיה יום מוצלח. אמרנו את הדברים, תודה רבה לך. יום טוב. עכשיו, על פי הלשכה המרכזית לסטטיסטיקה, ב-12 החודשים האחרונים, מחירי הדירות עלו ביותר מ-10%. מחירי הדירות עלו, אגב, בכל מחוזות הארץ, דרום, חיפה, תל אביב, ירושלים, וגם במרכז. האם המדינה עושה צעדים נכונים כדי להוריד את המחירים? אומרים עכשיו שלום לדוקטור אלכס קומן, פרשן כלכלי בכיר, האקדמית תל אביב יפו. שלום, בוקר טוב, אלכס. בוקר טוב, בוקר טוב. עד כמה זה מפתיע הנתון הזה שמתפרסם אתמול, עלייה של יותר מ10%? הוא לא מפתיע. אני חושב שהציבור הוא לא מטומטם, והציבור בסך הכל הבין שמה שהממשלות עושות זה לנבוע, זה נובח ולא נושח. זאת אומרת, ממשלות דיברו, נחתוך מחירים, ואפילו כחלון ממש לקח את זה ברצינות. בזמן האחרון אנחנו שומעים איזה מין פכפוך כזה של ענות חלושה, הציבור, במיוחד זוגות, אז יש בציבור, נדבר על שני גופים, מחפשי דיור, אז מה שהם בעצם הבינו, הם הבינו, הם ישבו על הגדר, התייבשו, אכלו מרורים, הבינו שלא יהיה שום נס גדול, בטח לא בתקופת חייהם, ולכן הם קפצו מהגדר, והם קונים בכל מחיר שלא יהיה דרך האב.
ויש גם את המשקיעים, והמשקיעים שאיזו תקופה עשו במכנסיים, כי דיברו על מס, דירה שלישית וכו', הבינו שלא היה ולא יהיה, והמשקיעים מבינים שזה התחום שיכולים לעשות בו את המכה, וגם הם קפצו לתוך הקלחת, ועכשיו כשיש בקלחת הזאת המון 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 ביקוש, ואין היצע, ואין היצע בגלל שמנהל מקרקעי ישראל זה איזה מין גוף חלוד כזה, שאני לא יודע איך העותמנים השאירו את זה פה ולא תרחו לקחת את זה איתם לטורקיה, ויש לנו את הוועדות תכנון, שזה איזשהו מין צינור כזה, איזה מין זובור אינסופי כזה, שדברים זוחלים דרכו שנים ארוכות. כן. ואז הבינו שההיצע לא הולך להיות, הביקוש מתחרפן, וזה מה שקורה למחירים. אבל יש עכשיו איזה ציר, לפחות מאז הקמת הממשלה החדשה, יש איזה ציר מאוד מעודק עכשיו בין שר האוצר, שר הבינוי והשיכון ושרת הפנים, לתת איזשהו מסלול מואץ, גם של שיווק קרקעות זולות לזוגות צעירים, סטייל מה שעשה בזמנו אז משה כחלון קצת, וגם טיפול ממוקד בעניינים של מס רכישה ועוד ועוד צעדים. כשאתה מסתכל רגע גם על הציר הזה וגם על הצעדים הקרובים של הממשלה, אתה אומר, הם לפחות בכיוון הנכון, או שצריך לחשב פה בכלל מסלול מחדש מההתחלה? אני חושב שהם בכיוון הנכון, כן, אבל אני לא חושב שהם בעצימות הנכונה. זאת אומרת, כן, הם מחזיקים ידיים, כן, הם מגיעים להסכמה, נחמד, מחיאות כפיים. כשאני מדבר על מנהל מקרקעי ישראל, כשאני מדבר על ועדות היישוב, אני מדבר על פוגרום. לקחת אנשים, להזיז אותם מהמקום, לתת להם יעדים. את עד היום לא רואה איזשהו יעד של המנהל, כמה קרקעות הוא צריך להעיף. תחשבי, אם זה היה שנייה אחת גוף פרטי, הגוף הזה היה מטורף להעיף את הקרקעות האלה, להרוויח כמה שיותר כסף. כיוון שזה גוף ממשלתי, אז טוב לו, הוא מכניס אוויר נקי, מוציא אוויר מלוכלך. אותו דבר ועדות התכנון. הצינור הזה, מרגע שאת מחליטה, באנגלית קוראים לזה ahead to catching, מרגע שעובר לך הרעיון של פרויקט בנייה, ועד שאת רואה את הכסף בקופה שזה יסתיים, זה מטורף. אז לכן זה כיוון נכון, אבל זה עצימות מגוחכת. אני רוצה לשאול אותך, אם אתה צריך עכשיו להמליץ לזוג צעיר ששואל את עצמו, רואה את הנתונים האלה, אבל בכל זאת מאוד מאוד רוצה דירה, מה אתה בעצם אומר לו? תחכה, תקנה, תוותר על חלום הדירה רגע, זה לא כל כך נורא אם נחיה גם חיים שלמים בסחירות בישראל. אני רואה, תמיד אנחנו מדברים על זוגות צעירים, שזה באמת מצוקה אמיתית. אני חושב שמי שבאמת קריטי שתהיה להם דירה, זה דווקא המבוגרים. זאת חשוב מאוד שאנשים שהם לקראת פנסיה, אז יהיה להם את הדירה, זאת אומרת, מה שלא יהיה מבחינה כלכלית, החסכונות וזה, יש להם קורת גג, התהפך העולם, הם מכוסים. זוגות צעירים יכולים, למשל, להכניס את החסכונות שלהם לאפיקים נדלניים, למשל, להשקיע במה שקוראים, למשל, כמו באזריאלי או בגופים שיש להם כמות גדולה של נכסי נדלן, כך שההשקעה שלהם צמודה למחירי הנדלן, הפחד הזה שפתאום הנדלן יטוס למעלה וההשקעה תישאר למטה, הוא לא פחד מבוסס, והמונח המקצועי לזה זה Real Estate Investment Trust, זה קרן שמשקיעה בנדלן, אז כן. הם צמודים לזה, אין להם דירה קונקרטית, אני מדבר במיוחד על אנשים שרוצים דירה באזור המרכז, כי שם הם עובדים, ואין להם כסף לדירה כזאת. אז במקום לקנות דירה באיזשהו בפריפריה, הם יכולים פשוט להשקיע, ואז זה נזיל גם, כי בדירה כן. רגילה את לא יכולה למכור חדר, פה את כן יכולה, את לא יכולה להוסיף עוד איזה השקעה, אז זה כלי שיכול לעזור להם. ברור. דוקטור אלכס קומן, פרשן כלכלי בכיר אקדמי תל אביב יפו, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. כל טוב, יום טוב. עכשיו, המלחמה הפסיכולוגית בין איראן לישראל עולה מדרגה, אחרי שבוושינגטון פוסט פרסמו השבוע שישראל תקפה נשק כימי בסוריה, העיתון טהרן טיימס פרסם אתמול כתבת שער, ובה איום ישיר על ישראל שכולל את מפת המטרות ברחבי ישראל תחת הכותרת רק צעד אחד שגוי. אומרים עכשיו שלום לתת אלוף במילואים ירון רוזן, לשעבר ראש מטה הסייבר בצהל וראש להג בחיל האוויר. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב, מורן. אפשר להגדיר את זה לוחמה פסיכולוגית, את מה שאנחנו רואים עכשיו בימים האחרונים? כן, בוודאי. אנחנו נמצאים בתקופת מסע ומתן על הסכם הגרעין, ובתקופה כזו של מסע ומתן, הצדדים נבחנים, בוחנים אחד את השני, זו תקופה של מילים ומעשים. זה לא רק במילים. הזכרת את התקיפה בסוריה, זו דוגמה למעשים, אמנם הם במעגל הראשון, אבל הם משפיעים מאוד על כל המעגלים. כולם מסתכלים על הכל.
אתה יודע, אני שומעת בימים האחרונים, וגם האמת בשבועות האחרונים, את שר הביטחון ובכלל מדברים על אופציה צבאית של ממש. בכל מה שקשור להערכות הישראליות, צהל באמת ערוך לתקיפה מהסוג הזה, הוא יכול לבצע אותה לבדו, ללא גיבוי של ארצות הברית? תראי, הפעולה במעגל השלישי היא תלויה בהרבה מאוד גורמים. למדינת ישראל יש יכולת משמעותית לפגוע באיראן. אבל זה לא הסיפור. הסיפור שישראל נמצאת במערכה ארוכת שנים מול האיראנים, וחלק במערכה הזאת, אנחנו רואים עכשיו איזה פרק במערכה, מול איראן שהיא יצואנית טרור וטילים הגדולה ביותר בעולם, והנחישות שלנו אל מול האיומים שלה על האזור ועל העולם כולו, היא נבחנת בכל הממדים וכל הזמן, והאמינות האיומים שאנחנו שומעים היא באמת חשובה מאוד, לכן הפעולות גם במעגל הראשון הן חשובות למעגל הרחוק, יש לצהל יכולות לפעול בכל המעגלים האלה, בכל מיני צורות, זה לא רק הסיפור של התקיפה הפיזית, וכמובן ככל שאנחנו מרחיקים את מעגל התקיפה או יכולת התקיפה של מדינת ישראל, אנחנו זקוקים ליותר ויותר שיתופי פעולה, ובעניין הזה האיראנים לכל כיוון שהם מסתכלים סביבם במעגל הראשון שלהם, הם רואים את ישראל הולכת ומשתפת פעולה יותר ויותר עם מדינות האזור, וכמובן עם ארצות הברית, שזה מאוד מאוד חשוב. אני רוצה לשאול אותך, להתחבר לדברים שאתה אומר, אבל לחבר את זה רגע לנקודת הזמן הזו, ולשאול אותך, האם זה לא מאוחר מדי לעצור את תוכנית הגרעין? האם זה עדיין אפשרי? הכל אפשרי, אין דבר שהוא מאוחר מדי. שוב, בגלל שזה... אנחנו נמצאים בפרק על ציר הזמן, לאיראן אין כרגע יכולת גרעינית. זאת העובדה. אם הייתה לה יכולת גרעינית, היא הייתה מכריזה על זה, כמו שעשתה פקיסטן, שכנתה מדרום מזרח. זה, אין להם את היכולת הזאת, זאת יכולת מאוד מורכבת וקשה. הזמן, אם אנחנו לא נעצור את הדבר הזה, הזמן יעשה את שלו, ולאיראן תהיה יכולת גרעינית, והעולם לא יכול להסכים לדבר הזה, שמדינה... כמו איראן, תהיה לה יכולת כזאת. זה דבר בלתי אחראי בגיאופוליטיקה העולמית. אתה אומר שמצב שבו אנחנו נצטרך להכיר באיראן גרעינית, הוא לא יקרה? זה מצב שלא יהיה? מדינת ישראל לא יכולה להרשות לעצמה שאיראן תהיה גרעינית. נקודה, סימן קריאה. אני רוצה לשאול אותך דווקא בקובע שלך, כמי שהיה ככה ראש מטה הסייבר, האם הלוחמה הזאת, האם החבלה בתוכנית הזאת יכולה להתבצע באמצעים כאלה, או שצריך כאן, אתה יודע, לערב את חיל האוויר ואיזשהו משהו יותר רחב? אין פעולה, אין אפקט או תוצאה שאנחנו יכולים להשיג באמצעות מימד אחד. זה פשוט לא עובד. זה תמיד עירוב וצירוף של פעולה בממדים רבים, גם במקרה הזה מימד הסייבר הוא מימד חשוב, גם בהקשרים הכלליים של פגיעה במדינה, כמו שאנחנו רואים שהאיראנים עושים כלפינו, או מנסים לעשות כלפינו, וגם בפגיעה בתוכנית צבאית של גרעין איראני, אין ספק שהפגיעה בתוכנית הגרעין האיראנית תהיה פעולה משולבת של פעולות קינטיות, פיזיות, ופעולה בממדי הסייבר. זה שילוב של הדברים, אבל כל אחד לבדו, גם הקינטי לבדו, גם הפיזי לבדו, לא יכול לפתור לבד את הבעיה. תמיד זה יהיה שילוב. אגב, מבחינת הערכות, מה חלון הזמנים הישראלי לעצירת העניין הזה? זאת אומרת, מה, יש איזשהו דדליין, קו אדום? אנחנו שמענו הרבה פעמים דדליינים וקווים אדומים מהרבה מאוד מומחים בעולם. אני רק אומר דבר אחד. כרגע לאיראן אין יכולת כזאת. אם מדובר כנראה בחלון זמנים בנקודה שבה אנחנו עומדים, של חודשים רבים, מעל שנה. בכל מקרה, זה דבר שהוא בר סגירה, זה פרק זמן וידע ופעולה שאיראן יכולה לסגור אותו, והתפקיד של ישראל הוא להוביל את המערכה העולמית הזאת, כי לישראל יש הרבה מה להפסיד מזה, ולכן אנחנו צריכים לדאוג שהחלון הזה
לא יתקצר, שכל הזמן תהיה להם עוד שנה ועוד שנה ועוד שנה, על ידי מה? על ידי רצף של פעולות מתחת לסף המלחמה, אין לישראל, וגם לא לאיראן, אינטרס במלחמה, אחד מול השנייה, אבל שתי המדינות האלה פועלות כל יום, כל היום, מתחת לרף המלחמה, האחת כנגד השנייה, ומי שידוע על העליונה זה מי שמצליח לשחוק יותר ולהחזיק מעמד יותר ולאורך זמן. זה מה שיקבע את התוצאה בטווח הארוך. תת אלוף במילואים ירון רוזן, לשעבר ראש מטה הסייבר בצה"ל וראש להג מטוסים וחיל האוויר, תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר, בוקר טוב. בוקר טוב, תודה מורן. ועכשיו אנחנו עם היום בכנסת, מעברון. שלום לחבר הכנסת ניר אורבך, יושב ראש ועדת הכנסת, צריך לומר, יושב ראש סיעת ימינה, בוקר טוב. בוקר טוב, מורן. טוב, בוא נדבר רגע על הדברים שלך מאתמול. נדמה לי כאילו מישהו הקפיץ לך את הפתיל, ואתה בעצם אומר מה חקיקה של אותם גורמים שמחתימים את ציבור המתנחלים לא תקודם אצלי בוועדה, זה נכון להגיד? כן, זה לא הדליקו לי את הפתיל. אנחנו, זה לא סוד שאנחנו נמצאים בקואליציה מורכבת. אנחנו נכנסנו לזה בעיניים פקוחות, יש הבדלים אידיאולוגיים תאומים. אני משלם מחיר פוליטי ואישי על הבחירה הזו כמעט יום-יום בכנסת, כי אנחנו יודעים שיש אידיאולוגיה ויש רצון גם לממש אותה, אבל במציאות הפוליטית הנוכחית אנחנו בולעים את הרוק ומתאפים. ואני חושב שבימים האחרונים, אמירה, כמו שאמר השר לביטחון פנים, שהיא אגב לא, אם היא הייתה נשארת באמירה באלמה הזאת, אפשר היה אולי להמשיך הלאה, אבל היא מתורגמת גם בסופו של דבר למעשים בשטח. הרשות הפלסטינית מרימה את זה, משרד החוץ הפלסטיני אמר סוף סוף, יש שר בממשלת ישראל שבמרכאות מודה בדבר הזה. ויש לזה בסוף גם השפחות. השאלה אם יש לזה משמעות, מה עושה הצד הפלסטיני, כל עוד הצד הישראלי לא עושה יותר מדי, האם זה בכלל משנה? לא, אז אני כרגע מדבר על איזושהי אמירה, שבאמת, אם השרה מדבר על טיפול בשוליים בכל מגזר שעובר על החוק, גם אני שם לגמרי. אבל לבוא ולהגיד אלימות מתנחלים, ועוד בשיחה עם מזכירת המדינה האמריקאית, מבחינתי זה איזשהו גבול שנחצה, והייתי צריך להרים דגל, וזה מה שעשיתי אתמול. אז בואו רגע נדבר על איך זה אמור להיות בפועל. בעצם כל מה שמגיע לפתחך מטעם מפלגת העבודה ואולי גם מרץ, כי דיברתי פה לפני... לא, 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 לא. מפלגת העבודה ומרץ יש חברים טובים ויקרים, ואנחנו עובדים בשיתוף פעולה על הדברים המשותפים לנו, שאגב, זו הייתה הכוונה שבהקמת הממשלה הזו, להתמקד בדברים המשותפים, לשים את הדברים שבמחוקת כרגע בצד. אז מה כן התעקה בצנרת בפעם? אז אני שוב, כרגע אני לא רוצה להצביע על משהו נקודתי. אני מדבר על תופעה, יגיעו אליי חוקים, בסופו של דבר כל חוק שעובר במליאה, בקריאה הראשונה, בדרך כלל, לפני שהוא נותב לוועדות, רבים מהחוקים מגיעים לוועדת הכנסת. שם אני יש לי את ההשפעה על הדבר הזה. אני כרגע אומר באמירה כללית, אני מצביע על תופעה, אני מרים דגל, אני מניח גם של הדברים שלי, בגלל המקום שאני נמצא בו בקואליציה, תהיה גם משמעות מעשית. אני יודע שראש הממשלה כבר דיבר אתמול עם השר לביטחון פנים, ואני מקווה שהמגמה הזאת תשתנה בדיוק בשביל זה הרמתי את הדגל הזה. משמעות מעשית זה דבר אחד, השאלה אם אתה לא חושש שהרמת דגל וגם מהלכים מהסוג שאתה בעצם רוצה להוביל, יגרמו לאיזושהי הסלמה דווקא בתוך הקואליציה, ויכניסו אותה גם לאיזשהו מצב מסוכן, שבמסגרתו כל צד מושך יותר חזק, מדבר בטון יותר גבוה לאלקטורט, ואז הסיפור מסתבך. לא, אנחנו כבר חודשים, מאז שהבחירות 8 חודשים, מאז הממשלה 9 שנה, אנחנו מתגברים על המחלקות, אנחנו עובדים בצורה טובה, אנחנו מקדמים דברים שבקונצנזוס לטובת מדינת ישראל, אני הרמתי את הדגל בדיוק בשביל לחזור למקומות האלה. אנחנו לא יכולים להגיע למקומות, וגם אני לכשל עצמי, אני הרבה פעמים מצביע על חוקים, נגד חוקים, שאומנם גם אין להם ישימות מעשית, אבל ודאי נגד האידיאולוגיה שלי, בשביל לשמור על הממשלה הזו, ואני מתגבר ולא מנסה בכוח לממש אידיאולוגיה במציאות הפוליטית המורכבת הזו. זה בדיוק מה שאני מצפה מהשותפים שלי, שעד עכשיו, אגב, עשו את זה. אני חושב שבאמירה הזו, שבסופו של דבר היא מדורגמת גם לדברים מעשיים, ואנחנו מרגישים את זה כבר בהתיישבות, נגד ציבור שלם שבעיניי לפחות הוא אחד מהציבורים היותר איכותיים במדינה, לבוא ולהגיד אמירה כזו כוללנית ופוגעת,
שיש לה גם השלכות מעשיות, זה חצי הגבול, ובדיוק בשביל זה הרמתי את הדגל, כדי שזה לא ימשיך להידרדר, כדי שנעצור כאן, כדי שנחזור חזרה לדברים שהם שותפים לנו ולקדם אותם ביחד. אתה יודע, דיברתי פה לפני כמה דקות עם חברת הכנסת ריידה רינאוי זועבי ממרץ, והיא לא רק שלא מסתייגת מהדברים, היא גם אומרת, כיבוש הוא אלימות, ומתייחסת ככה לכל מה שקורה במפעל ההתנחלויות כהגדרתה. בסוף, אתה יודע, זה קואליציה שבנויה מ-DNA שונה, והוא לא, כנראה לא התחבר לעולם. השאלה אם אתם יכולים להמשיך לחיות ככה לאורך זמן. אני אומר שוב, אני כשנכנסתי לממשלה הזו, אני לא מתכוון לשנות את האידיאולוגיה שלי, ואני לא, משנה, לא, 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 לא מתכוון להשתנות. אני ככה מניח שגם השותפים שלנו לא ישנו את האידיאולוגיה שלי, ואני גם לא מצפה מהם לשנות. ואני יכול לחיות גם עם אמירות שהן קשות לי ושאני לא מסכים איתן. כל עוד זה בגדר אמירה ובגדר של פריסת אידיאולוגיה מול ציבור בוחרים, זה משהו אחד. ברגע שזה עובר למשהו שגם יש לו השלכות מעשיות, שיש לו בסופו של דבר, ואני אומר שוב, מי שמיר להרים את זה זה הרשות הפלסטינית, מי שמיר להרים את זה זה גורמים זרים שיש להם אינטרסים נגד מדינת ישראל. אז את זה אני רוצה לעצור, את הדברים האלה אני רוצה לעצור, אני לא רוצה להגיע למקומות האלה, אני רוצה חזרה להתכנס למקומות שהם בקונצנזוס. אגב, חברת הכנסת רידה זועבי, אנחנו יודעים לעבוד בשיתוף פעולה גם לטובת המגזר שהיא מקדמת. רק בשבוע שעבר היא ביקשה שנעבוד ביחד על איזשהו בית קברות באחד המקומות של המגזר, כדי שלא יצטרכו לטבור שם בשביל, ואני שמחתי לעזור לה, ואני חושב שזה דברים שאנחנו צריכים ברמה הזו לעבוד ביחד. ברמה האידיאולוגית, כל הזה בגדר דיבורים, זה קשה, זה לא נעים לשמוע, אבל זה עדיין, זה לא חוצה גבולות. ברגע שהדברים האלה גם, על ידי שר בכיר בממשלת ישראל, מתורגמים למעשים, פה אני חייב להרים דגל. חבר הכנסת ניר אורבך, איש ימינה, תודה שדיברת איתנו הבוקר. בוקר טוב. תודה לך, מורן, בוקר טוב. עכשיו, מחקר חדש ומעניין, צריך לומר, שמתפרסם באוניברסיטת תל אביב, ובחן את העמדות של הציבור הערבי חצי שנה לאחר הקמת ממשלת השינוי. אומרים עכשיו שלום לאורך המחקר, דוקטור אריק רודניצקי, תוכנית קונרד באוניברסיטת תל אביב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, בוא תספר לנו ככה מה הנתון המעניין ביותר מבחינתך. אני ככה עברתי קצת על הנתונים, האמת זה מרתק, אבל אם אתה צריך לבחור את הנתון המעניין ביותר, מהו? יש שני נתונים מעניינים. מצד אחד יש רמת אמון נמוכה של הציבור הערבי בממשלה, שרק עכשיו אישרה תוכנית מקיפה, תוכנית חומש לפיתוח כלכלי ותוכנית למאבק באלימות. אבל מצד שני, כאשר אנחנו בודקים את הכניסה של רע"מ לקואליציה, אנחנו רואים שיותר ממחצית מהציבור, שזה 56%, אומרים, בואו תיכנסו לתפקיד של שר, תיכנסו ותהיו ותדרשו שר בממשלה, ולא רק להסתפק... שזה נתון מדהים, כי אנחנו חשבנו שרע"מ עשו מעבר חד מדי מקואליציה מאוד, מאופוזיציה מאוד לעומתית ובוטה לתוך קואליציה, ועכשיו אתה בעצם אומר, הציבור הערבי אומר להם, קחו את זה עוד שני צעדים קדימה. חשוב להבין, הדברים שאת אומרת עכשיו, צריך להבין אותם בפרספקטיבה היסטורית, משום ש... יש את המפלגות שמייצגות את הציבור, ורם היא נציגת התנועה האסלאמית, והם 25 שנה במשחק הפרלמנטרי בכנסת, אבל מה שמעניין הוא שאנחנו רואים שבציבור, אנחנו כבר יודעים הרבה זמן שהציבור הערבי רוצה השפעה פוליטית. והנה סוף סוף מגיעים אל הארץ המובטחת, ויש מפלגה ערבית בקואליציה, יש גם נציגים ערבים במפלגות יהודיות. הציבור אומר, אוקיי, אנחנו מוכנים ורוצים עוד צעד אחד קדימה. ואת יודעת מה, מורן? אנחנו רואים את זה לא רק מהמצביעים של רע"מ, שאנחנו פילחנו בתוך המדגם, לא רק מהמצביעים של רע"מ שמאוד מגבים את המפלגה שלהם, אלא גם מהאופוזיציה שלהם בתוך הפוליטיקה הערבית, מהמצביעים של הרשימה המשותפת, וזה מאוד מעניין. אגב, איך אתה, מצד אחד זה הנתון הזה, ומצד שני רמת אמון מאוד נמוכה, איך זה מתיישב ביחד? רמת אמון נמוכה של האזרחים הערבים, בממשלה זה דבר לא חדש, זה נקודת ההתחלה. זאת אומרת, האזרח הערבי מאוד סקפטי, הוא רוצה לראות תוצאות בשטח. מכת האלימות והפשיעה שבשנה הזאת גובה מחיר נפש גבוה יותר מכל שנה אחרת, כבר יותר מ-110 קורבנות, זה משהו שמאוד קשה ברמה היומיומית. אז תוכנית למאבק באלימות זה דבר טוב, זה דבר מבורך.
המבחן חייב להיות בביצוע, ועד שלא יראו, האזרחים הערבים, עד שלא יראו שינוי מהותי, קשה לומר שרמת האמון תשתנה. זה סקפטיות, זה המצב. בואו רגע נדבר, היום ככה בכנסת יש מה שנקרא שני קצוות, מצד אחד רם שעושים את הכל כדי להתגמש, להיות חלק, גם כשנאלצים לבלוע לא מעט צפרדעים, מציגים גישה אחת אל מול המשותפת, הרשימה המשותפת שמראש אומרת לא, לא, לא על הכל. איפה הציבור הערבי עומד ביחס לשני הקצוות? האם יש סיכוי לראות אותם מתאחדים שוב? האם יש איזשהו רגש של הציבור הערבי לתרחיש כזה? המעניין הוא ככה. מצד אחד אנחנו רואים שהחלוקה למפלגות בין רע"מ מצד אחד והרשימה המשותפת מצד שני, זה, יש את זה גם בציבור, זאת אומרת, רואים הבדל בין עמדות של תומכים מכל מחנה. ממש, הבדלים מובהקים. כן. מצד שני, ואנחנו העלינו כאן שאלה היפותטית, מה דעתכם? אם יש סיכוי והרשימה המשותפת תתאחד מחדש במתכונת של ארבע מפלגות, האם זה רצוי או לא רצוי? וחד משמעית, יותר מ-70% מהציבור הערבי אומרים, זה רצוי. 60% אומרים אפילו זה רצוי מאוד. מדהים, נתון מדהים. המעניין כאן שוב, אגב, אני חייב להגיד את זה, זה לא רק אצל תומכי רע"מ, זה אפילו יותר אצל תומכי הרשימה המשותפת. זאת אומרת, יש כאן איזשהו מצפן פוליטי, שנמצא איזשהו תור הזהב של המפלגות הערביות בשנים האחרונות, והציבור הערבי, שאמרנו, הוא רוצה השפעה, מאוד רוצה לחזור למצב הזה. האם זה יהיה, אנחנו לא יודעים, אבל מבחינת הציבור, זה מה שהציבור אומר לנבחרים שלו. דוקטור אריק רודניצקי, תוכנית קונרד באוניברסיטת תל אביב, תודה שהבאת לנו את הנתונים המעניינים האלה הבוקר. בוקר טוב. תודה רבה. בוקר טוב. עכשיו אומרים שלום לפרשנים הפוליטיים שלנו אל הבוקר הזה, אריאל כהנא, פרשן מדיני בישראל היום, טל שלב, פרשנית פוליטית, אתר וואלה, טוב. שלום חברים, בוקר טוב. בוקר טוב, בוקר טוב. טוב, טל, בואי נתחיל איתך. אירוע אתמול די חריג במליאה, שירלי פינטו מגיעה עם ילדה בת שבוע למליאת הכנסת. הכל כבר נאמר על העניין הזה, אבל אני כן רוצה לשאול אותך, האם הגיע הזמן לשים קו אדום רגע ולהגיד, יש קווים שלא חוצים אותם. כאן נחצה קו אדום, או שאת אומרת, הכל במסגרת המשחק הפוליטי, גם בקואליציה עשו כאן סיבוב יפה, ניצלו את הסיטואציה והכל בסדר. קודם כל, אני חושבת שלא רק שבקואליציה לא עשו כל כך סיבוב יפה בעיניי, כי בסוף הסיבוב הזה התהפך עליהם. אני חושבת שכל הציפייה של הקואליציה, שהיא קואליציה צרה, שהאופוזיציה תגבה אותה מתוך רצון טוב, היא אולי יפה בספרים ובאידיאלים, היא פשוט לא נאמנה למציאות. האופוזיציה הזאת היא לא בעניין של לפעול ביחד, זה גם לא תפקידה. ואני חשה שקצת הקואליציה נתלית יותר מדי, במין האופוזיציה לא בסדר, האופוזיציה לא בסדר. א', כמו שאת יודעת, היו מקרים בעבר יותר חמורים, מהמקרה של שירלי פינטו, ב' כמו שהרבה אנשים ראו אתמול בטוויטו, שירלי פינטו, שירלי פינטו בעצמה התרוצצה בלידה הקודמת שלה, יומיים אחרי הלידה להתייצב כדי להצביע, אז באמת כדי לעזור בקמפיין הבחירות של ימינה, ואז לאף אחד לא הייתה הבעיה. וג', באמת, תקשיבו, יש לכם קואליציה צרה, היא של 61 מנדטים. זה אומר שכל יום רביעי פסיעות. ומה שקרה בפועל זה לא שהאופוזיציה היא זאת שעשה לשירלי פינטו את היום השישי אחרי לדתה. הקואליציה היא זאת שעשתה את זה. כלומר, בעיניי בסוף נחשף, אגב, לא רק הקואליציה, אלא ראש הממשלה בעצמו, שלא שולט במפלגתו, כי אביר קארה החליט לעשות מרד דווקא אתמול על חשבון שירלי פינטו. אז אני חושבת שבאופן כללי, האירוע הזה של הבכי והנאי הוא לא כל כך מתאים, קודם תסתכלו על עצמכם, תנהלו את עצמכם ואחר כך תאשימו את האחרים. לגבי כללי מוסר באופוזיציה ובכנסת ובכלל התנהגות חברית בין אדם לחברו, לצערי לא משם תבוא ישועה. ברור. אריאל, אני רוצה לשאול אותך גם בזווית התקשורתית וגם הציבורית, עם איזה שורה תחתונה יצאנו אתמול, כלומר, האופוזיציה שניסתה להסביר את הצד שלה מול הקואליציה,
שאין מה לעשות, הפכה את זה לאירוע תקשורתי מעודק, גם עם הנאום של פינטו, גם עם עוד הודעות לעיתונות, זאת אומרת, זיהו את הפוטנציאל. אם אתה צריך לסכם את האירוע הזה, איך אתה מסכם אותו? כל מזל טוב לשירלי פינטו. בהחלט. ברכה ונחת מילדיה. מצטרפים לברכות. ילדים זה שמחה, ילדים זה ברכה. תראה, אני האמת חושב שהציבור לא כל כך עוקב אחרי הדקויות והפיתולים של האירועים האלה, מה שאתם ומה שאנחנו נאלצים לעקוב, כי זאת העבודה שלנו. אני לא חושב שלציבור הרחב זה משנה יותר מדי, מה גם שכמו שטלי הסבירה כל כך יפה, כשהיא הייתה באופוזיציה, אז לא הייתה לה שום בעיה לבוא עם התינוקת, ובנט שיבח אותה, ועכשיו הפוך. אז כל פעם זה לא אופוזיציה וזה לא קואליציה, זה הכל פוזיציה, אנחנו יודעים את זה, זה לא חדש. אני חושב באופן כללי, אני חושב שהשבוע הזה היה לא טוב לממשלה. התורה שבהרבה דברים הם מסתבכים, והאמת שזה די מדהים, זה אותם דברים שעלו נתניהו בשעתו עם הקורונה או עם דברים אחרים, אם זה מתווה הכותל שעולה ויורד, אם זה הנושא של סגירת הקניונים שעולה ויורד, בקיצור, את רואה עוד ועוד דברים, גם כמובן פתיחת השמיים, סגירת השמיים, כל הדברים האלה נכנסים מחול, אחור בנדבק, אותם אנחנו נמצאים דשים, לשים את אותן סוגיות, בסוף, זו ממשלה אחרת, אבל בסוף אנחנו נמצאים באותו מקום, אבל ההתקוממות, אני חושב שזה אולי דבר שצריך להדיג את בנט, שגם ככה לא נהנה מתמיכה, ההתקוממות, נגיד, כמו של בעלי הקניונים, שאני מזכיר לכם, הנה, אביר קרא, איתם הוא רץ לכנסת, הוא התמודד בתור המושיע שלהם, הם עכשיו אלה שיוצאים להפגין נגדו, ולכן גם ככה מצבו מאוד לא טוב בסקרים, אבל אני חושב שאפילו זה צריך להיות סימן אזהרה עוד יותר גדול. אוקיי, אני רוצה לראות איתכם יחד קטע קצר ונמשיך. תקשיבו למה שאני אומר לפני שיחסמו אתכם. בין הזכויות החשובות בדמוקרטיה יש שלוש. הזכות לבחור ולהיבחר, הזכות להתבטא באופן חופשי, והזכות לפרטיות, לשמור על הבית שלכם. ממשלת בנט סער לפיד רומסת את כולם ברגל גאווה. ראשית, הם אומרים שהם יעבירו חוק איראני שימנע ממישהו שמסכן את השלטון שלהם, כמוני למשל, להתמודד בבחירות. ולמנוע ממיליוני אזרחים לבחור במי שהם רוצים שיעניק את המדינה. זה נשמע טפה של הדמוקרטיה. שנית, הם הולכים להיות הממשלה הראשונה בעולם הדמוקרטי שהולכת להגביל את חופש הביטוי באינטרנט. האינטרנט, הרשתות החברתיות, זה המקום האחרון שנשאר למתנגדי המשטר להתבטא באופן חופשי, כי הרי ערוצי התקשורת מגויסים למען הממשלה הרודנית הזו. גם את זה הם הולכים לפגוע, לא יאומן. טל, זה מריח לי כמו קמפיין, רק שאין בחירות עכשיו, אז מה זה? אני חושבת שזה מיני קמפיין שאנחנו רואים אותו הולך ומתבשל בימים האחרונים, מאז שבאמת התחילו לקדם את הצעת החוק הזאת של מאיר יצחק הלוי מתקווה חדשה שנוגעת לאינטרנט. אל תשכחי שהאינטרנט זה, ובכלל, חופש ביטוי ורשתות חברתיות זה חשוב לא רק לראש האופוזיציה, אלא גם מאוד לבן משפחתו, כזכור, או לבנו הבכור, כזכור בקדנציה הקודמת, או כלומר, בפעם הקודמת שהייתה ממשלה יציבה, אני חושבת לפתעה בממשלת נתניהו של 2019-18, גם היה חוק פייסבוק על השולחן, הוא דם בוועדה, ואז הוא נבלם בגלל לשכת נתניהו. אני חושבת שכמובן העזרות של נתניהו עם אפוקליפטיות הן קצת יותר קשות ממה שהחוק הזה בעצמו, אבל כבר הרבה זמן חיפשו בליכוד משהו שהם יוכלו ככה להעיר עליו את הבייס, ואין ספק שצנזורה ברשתות, כן או לא, זה משהו, זה נושא שבהחלט יכול להעיר אותם, ועל הדרך זה גם חוק שתקווה חדשה, אז ככה לנתניהו בטח זה נותן לנתניהו ולליכודניקים עוד יותר מוטיבציה ככה להיכנס בחוק הזה. אריאל, בהמשך לדברים של טל, אתה רואה איזשהו גל אפשרי שיכול לעורר את הבייס? ראינו בעבר גלים על מערכת המשפט, זה היה די מוצלח בעבר, ועכשיו יש כאן ניסיון מסוג אחר. אז קודם כל, אני מעריך שההחלטה אתמול של שרת האנרגיה קרין אלהרר, ראינו כבר ציוץ אחד של נתניהו על זה, אבל ההחלטה שלה אתמול לא לחפש גז בשנת 22 בים, זה משהו שבוודאי יעורר את הבייס, ויעורר הרבה התנגדות, שוב, גם בחוקים, בחוגים הכלכליים, גם בחוגי המרכז, שלא בהכרח מזדהים עם הימין של נתניהו, אבל הם שותפים לתפיסת העולם שלו, של משק חופשי. אגב, אני לא אתפלא אם זאת עוד החלטה שתתהפך, כשתגיע לבנט או ללפיד לשולחנם. בכל מקרה, תראו, אני מסכים כל מה שטל אמרה, שיש פה אלמנט פוליטי, וזה ברור. אני כן חושב
שיש פה גם, עד כמה שיש אמת בפוליטיקה, אני חושב שיש פה גם איזשהו מרכיב אמיתי, טל, הציין שנתניהו בשעתו התנגד לחוק הזה, כשזה הגיע אליו כראש ממשלה, אני חושב שיש משהו עמוק ומהותי בתפיסה של נתניהו, של שוק חופשי בתקשורת, פתח סוגריים, כל הנושא של רשתות חופשיות מעלות שאלה על מה קורה בהיבט היהודי, בהיבט של האנטישמיות, כי אי אפשר מצד אחד להתלונן על הסתה אנטישמית ברשת, מצד שני להתנגד לחוקים שמסדירים את כללי השיח ברשת, אז זאת בעיה מהותית בפני עצמה, סגור סוגריים, אני חוזר עכשיו לענייני הימין, אין ספק שבימין, כמו שאתם יודעים, קיימת תחושה, כמו שנתניהו אומר, שהתקשורת, סוג כל, דמיינסטים של התקשורת, משתיק אותנו, רודף אותנו, לא מאפשר לנו להתבטא, ויש כבר, אני מזכיר לכם את הסגירה, את ההשעיה, הזריקה של דונלד טראמפ מטוויטר, מהשתות החברתיות, זאת אומרת, בהחלט קיימת דאגה ותחושה בימין שמשתיקים אותו, גם ברשתות החברתיות, ולכן המהלך הזה של נתניהו בהחלט יושב על קרקע דשנה, ואגב, הוא בכל מקרה פורח בסקרים, אז יעזור לו עוד קצת. ברור. אריאל כהנא, טל שלף, תודה רבה חברים שדיברתם איתי הבוקר. בוקר טוב. תודה רבה. עכשיו אקום פרסמה את רשימת השירים המושמעים ביותר בתחנת הרדיו, בתחנות הרדיו לשנת 2021. אומרים שלום למאיה כהן, כתבת תרבות בישראל היום. בוקר טוב, מאיה. אהלן, בוקר טוב. טוב, ספרי לנו קצת על הנתונים, מה השיר המושמע ביותר לשנת 2021. Okay. אז השיר המשמע ביותר הוא סיבת הסיבות של ישי ריבו, שקיבל את הבשורה בדיוק ביום בו הפכת מה זה? נכון, נכון. ותשמעי, זו חגיגה כפולה ומכופלת עבור ריבו, שבדיוק באותו יום הפך לאבא בפעם הרביעית, אז אנחנו נשלח לו מכאן המון המון מזל טוב. ברכות. אבל עוד קודם לכן, אני רוצה להגיד לך שאפשר לדבר על שתי מגמות מאוד מרכזיות בנתונים הללו, ואם זה בסדר מבחינתך, נתחיל בדבר הטוב, כי אני אדם אופטימי ואני מעדיפה להתחיל בזה. ומדובר למעשה על עלייה של כ5% בהשמעה של מוזיקה עברית, החל ממה שהתחילה הקורונה. זאת אומרת, מתוך סך כל ההשמעות, 65% עומדים על יצירה עברית, ובטח תסכים איתי שמדובר בבשורות ממש טובות. אני לא יודעת אם את זוכרת, כשהתחילה הקורונה, הייתה קריאה של ירדנה ארזי, שגייסה את שלמה ארצי. הם החתימו עוד מאות אומנים, באמת בקריאה לתחנות הרדיו והטלוויזיה, תשמיעו מוזיקה ישראלית. אז הנה ההוכחה שהקריאה הזאת עבדה. אז זה באמת משהו משמח, יש יותר מוזיקה ישראלית שמושמעת, יש לומר, 28 תחנות שמדווחות לאקום, ועל זה אנחנו מדברות על הסיכום הזה. אז אמרנו ישי ריבו במקום הראשון, אבל עם סיבת הסיבות, ומיד אחריו מה? אז זהו, אבל ישי ריבו, אני רוצה לדבר איתך על הסרט המבצעים דווקא, ישי ריבו זה ביצירות המושמעות. בואי נסתכל רגע על המבצעים, שבואי נגיד במקום הראשון, אייל גולן, הוא המבצע המושמע ביותר, אחריו עומר אדם, וזה מתלווה לז'אנר הים תיכוני שדי באופן מובהק משתלט על ה-20 המבצעים הפותחים, אבל בואי תסתכלי רגע במקום השלישי, שלמה ארצי, המבצע הוותיק והמוכר ששומר על מקומו המון המון שנים, וזה יפה ומרגש, אחריו אגב אריק איינשטיין זכרו לברכה, ואני רוצה לקחת אותך רגע לנתון הפחות מאוד, אני התחלנו בדבר החיובי, בואי נדבר על משהו שקצת מקומם ועדיין לא משתנה, וזה המיעוט של נשים בתוך הסירייה הפותחת. בתוך עשרת המבצעים מושמעים ביותר, יש לנו שתי נשים, עדן בן זקן ושרית חדד. זה מעט מאוד. וגם בתוך 20 היצירות המושמעות, יש לנו רק 3 נשים, ואנחנו עדיין מתקלות באותה חומה, לא ברורה אגב, כי את בטח יודעת, יש המון המון זמרות ומלחינות ויוצרות מצוינות, שאנחנו מכירות ושומעות, ועדיין הן לא מצליחות להתברג למקומות הראשונים. וזה חבל, וזה משהו שבהחלט יש לתקן. אגב, יש לומר שחלק מהתחנות כבר התחילו, לראיה גם גלגלת, אפשר לצל אותה נתובה. יש שיפור בדבר הזה, אבל אנחנו עדיין לא שם. אבל נאמר מילה טובה לקרן פלס, שהיא היוצרת המושמעת ביותר. אחרי יש את נעמי שמר זכרה לברכה ומדירש, וכבוד לקרן שבאמת אנחנו יודעות שהיא כותבת ומלחינה, לא רק עבורה, אלא גם עבור הרבה יוצרים אחרים. ברור. מאיה כהן, כתבת התרבות של ישראל היום. תודה רבה שדיברת איתנו. והבאת תודה רבה, להתראות. להתראות. אחרי כמעט שנתיים קשות מאוד לעולם הקולנוע, יוצא הערב סרט חדש בסדרת סרטי ספיידרמן. העולם כולו מצפה שגיבור העל עם קורי הכביש יצליח להציל תעשייה שלמה של קולנוע. אומרים עכשיו שלום לארז דבורה, מבקר הקולנוע בוויינט, ומרצה בבית הספר לקולנוע ולטלוויזיה על שם סטיב טיש באוניברסיטת תל אביב. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. תשמע, הקונטרול פה גואש ורועש מהבוקר על האייטם הזה, אז בוא רגע, תן לנו קודם כל מה צפוי לנו בסרט הזה.
בגדול, הסרט הזה הוא סוג של סיכום של, לא רק של הטרילוגיה האחרונה של סרטי ספיידרמן עם תום הולנד, אלא של הטרילוגיה הראשונה של סם ריימי מתחילת שנות ה-2000, ולטרילוגיה, ומה שהיה אמור להיות טרילוגיה, והפך להיות רק שני סרטים של סם, של עם אנדרו גרפילד, אז יש כאן הרבה מאוד אלמנטים, בלי להתחיל לספיילר את כל הסרט, אבל כבר בטריילר, אתה יודע שאתה הולך לפגוש דמויות שהופיעו בסרטים הקודמים, הם הולכים לחזור, יש פה תפיסה של מולטיברס, שמאפשרת למרוול בעצם לחבר ולשלב דמויות מסרטים שונים, כביכול יקומים מצרטים שונים וכיוצא בזה. אז זה סרט מאוד מאוד גדוש, והוא בעצם כולו מובנה כמו אוסף של רגעים שאמורים להדליק את המעריצים המושבעים. כמות מחיאות הכפיים שהייתה בסרט שאני הייתי בו הייתה די מדהימה, זה ממש כמו זה תגובה פבלובית כזו, הזרקות דופומין קטנות בתוך המוח, וכל פעם מוחאים כפיים, מוחאים כפיים, מוחאים כפיים. המעריצים מאוד מאוד אהבו את הסרט. אז אני רוצה לשאול אותך, אבל אני לא ראיתי עדיין את הסרט, אבל היו בעבר גרסאות מוצלחות, ונשאלת השאלה, למה לעשות את זה שוב, ומה יש כבר לחדש שם, והאם זה פונה ל... קהל מאוד מאוד ספציפי של מעריצים מושבעים, או שכל אחד יכול למצוא את מקומו שם מול הסרט הזה? אני מתפלא על השאלות התמימות האלו, שמאחוריהם מסתתרת מחשבה, כאילו צריכה להיות סיבה חוץ מהעובדה שהסרט הזה הולך להכניס מעל מיליארד דולר בתקופת קורונה. לא צריכות להיות סיבות מעבר לזה, אבל כמובן ששוב, הסיבה שבגלל הסרט הכניס כל כך הרבה כסף, הוא יודע מה, מה המעריצים מעוניינים לראות, והוא מספק להם את השיאים הרגשיים. עבורי זה הסרט היה די סינתטי, באופן שבו אני יכול להבין טענה שהוא מייצר, אבל זה לא באמת קולנוע גדול, אלא פשוט קולנוע שמבין היטב איזה מוצר הלקוחות שלו מצטיבים. עם פוטנציאל, אגב, כמו שאמרת, לאושש ממש את כל הענף הזה אחרי תקופה קשה של קורונה? זה מאוד עצוב לומר, אבל כנראה שלא. זה שמרוול עשו הרבה מאוד כסף על הסרט הזה, אבל עדיין הבעיות של הקולנוע הן בעיות הרבה יותר עמוקות ומהותיות בתקופת הקורונה, מאשר היכולת של סרטי מרוול להביא רווחים יפים. ברור, ארז דבורה, מבקר הסרטים באתר ויינט. תודה רבה שדיברת איתנו הבוקר. תודה לכם. זהו, עד כאן אנחנו מסיימים לבוקר הזה. תודה לכם שצפיתם בנו. המשך יום טוב ושקט שיהיה לכם, וגם סוף שבוע נעים. להתראות.